אני איילת גרוז קפן, יחד עם הצלם משה פרידמן, מראיינת היום, יום ג' כ"ו בסיוון תשע"א, ה-28 ביוני 2011, את מר ירוחם אלזס מרמת גן. מר אלזס יספר לנו על ילדותו בעיר רוטרדם שבהולנד, על המשפחה, האווירה בבית, החגים, המסורת ועל כל מה שזכור לו מלפני המלחמה, על הגירוש והשהייה במחנות, על המעבר לאזור אמריקאי של צ'כיה וחזרה לרוטרדם, את אשר קרה לבני המשפחה, לאחים, לאחיות בזמן המלחמה, העלייה ארצה והשיקום, הקמת משפחה בקיבוץ טירת צבי. ונתחיל ברשותך מר אלזס בעיר הולדתך. באיזה שנה נולדת? ב-1934. והיכן? ברוטרדם, בליל יום כיפור. כמה אחים ואחיות הייתם? אני הייתי מספר 6, 7 שנים אחריי נולד מספר 7. את שמות ההורים, אם אתה מוכן לומר בבקשה, שמות האחים והאחיות? לאימא שלי זה קראו חירטרלדה, או טרל. טרוס בשביל חברים. ולאבא שלי קראו מוזס, משה. לאחים ואחיות? האחים האחיות, לאח, אני אתחיל מהאח הגדול, סל, לני, ברקה, ארנה, הרי או צבי, אני וברנרד. קראו לך שם אחר, ירוחם זה שם יותר ישראלי, איך קראו לך בהולנדית? השם הרשמי במרשם התושבים היה יואכים. יואכים. זאת אומרת, כולם קיבלו שמות הולנדים. כן, כן. יותר מזה. השם הרשמי שלי היה יואכים בנדיקטוס. אני נקרא לתורה בשם ירוחם ברוך, משום שזה בדיוק התרגום, ברוך זה בדיוק התרגום של בנדיקטוס. אבל השם הזה היה כבר קיים במשפחה, אני נקראתי על מישהו. על שם מישהו. זאת אומרת שכבר 50 שנה לפני זה... קראו בנדיקטוס. זאת אומרת, אתה הספקת ללמוד בבית הספר? כן, שנה אחת. ספר יהודי או בית ספר נוצרי? בית ספר כללי, של העירייה. תראה, זאת אומרת, זה לא בית ספר יהודי במיוחד. זאת אומרת שהיו לכם חברים להורים, היו חברים נוצרים, חברים יהודים. היו הרבה חברים יהודים, אבל היו גם חברים נוצרים. זאת אומרת, לא היה הבדל גדול מאוד. מאיכן הגיעו ההורים? הם נולדו בהולנד או שהם הגיעו... כן, שניהם נולדו בהולנד. כן. אבא שלי נולד ב-1888, למדי איך שההפרש בגיל היה עצום בעצם בינינו, יכול היה להיות סבא שלי. והם הגיעו להולנד מאיכן, הסבים? גם הסבים כבר היו בהולנד. אנחנו כולנו... איך אני אסביר לך? ב-1780 ומשהו הגיעו שני אחים מצרפת, להולנד. וקראו להם אלזס משום שהם באו מאלזס. זאת אומרת שהמקור הוא מצרפת. עכשיו, המקור של אבות אבותיה של אמי היה בגרמניה כנראה, אבל גם הם היו כבר חמישה-שישה דורות בהולנד. אמרת שאתם ממש הולנדים? כן, כן. שורשיים. הולנדים, אשכנזים שורשיים. שורשיים, אשכנז. אתה יכול להיזכר באורח החיים בבית, אני יודעת שזה קצת קשה כי היית ילד קטן, הבית היה ציוני, דתי או בית כללי? הבית לא היה ציוני, אבל הוא היה דתי. דתי. הוא גם לא היה אנטי-ציוני. הציונות נחשב למשהו שאנשים מסוימים זה טוב להם, ולנו לא טוב לה, לנו. זהו. היה לכם טוב בהולנד, וזה היה לנו טוב בהולנד. אתם גרתם קרוב למשפחה המורחבת, זאת אומרת, סבים ודודים גרו לידכם?
כאן אני לא יכול להעיד על עצמי, משום שאני הייתי בן שנתיים כשהסבתא האחרונה נפטרה. אבל דודים, דודות, משפחה מורחבת? ודודים ודודות לא היו. גם אבא וגם אמא נשארו ילד יחיד. שנים אחרי זה למדתי שלאימא שלי נולדה פעם אחות, זאת אומרת, יותר נכון, היא הייתה אחות של האי, ובגיל 3 או משהו כזה היא נפטרה. זאת אומרת, נכון. לא הייתה משפחה מורחבת. לא הייתה משפחה מורחבת. אתה זוכר איזה, אתה אמר שאתה היה בית דתי, איזה מאכלים מיוחדים, מסורתיים, בחגים, אתם חגגתם חגים? כן, היו דברים שהיו שייכים לימים מסוימים. בערב פסח, לדוגמה, יש בעיה מה לאכול אחרי הצהריים. אסור לך לאכול מצה, אסור לך לאכול לחם וכך הלאה. זה אתה זוכר? זה אני זוכר שאכלנו פיקל פלאש. שזה? איך קוראים לזה? זה מין... לא, זה מין בשר... בשר ממול... איך קוראים לזה? מלוח. מלוח, בשר, כן? כן, זאת אומרת, כן. משהו שהוא לא מצה ולא לחם. נכון. מיוחד. זאת אומרת, אתה זוכר שירים, זאת אומרת, היו שירים מסורתיים שלכם, הולנדים? כן. לחגים? כן, מנגינות לחגים, מנגינות לימים מיוחדים. כן. אתה העברת את זה לילדים? חלק. חלק העברת, זאת אומרת, כן. זה כן עבר במשפחה. כן. זה עבר במשפחה. איזה שפות דיברו בבית? הולנדית. רק הולנדית. הם ידעו שפות נוספות, אבל כן. בבית רק הולנדית. ואתה מדבר כמה שפות? אני יודע לדבר 5 שפות. אלו? עברית, הולנדית, אנגלית, צרפתית וגרמנית. זאת אומרת, זה במשך השנים. אתה ביקשת לקרוא מספר שנקרא ללא מחסום, שכתב אותו עיתונאי גרמני שהיה אנטי נאצי, כן, אבל לפני זה הייתי רוצה להגיד משהו על אבא שלי. אבא שלי היה תוצר של יהדות הולנד ותוצר של ההשכלה. כלומר, הוא למד רפואה בהולנד, באוניברסיטה הולנדית, היא לא הייתה אוניברסיטה יהודית בכלל, ו... הוא היה איש מדע מובהק, עם קנה מידה מאוד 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 גבוה ומאוד מדויק. באיזשהו רגע הוא התמנה, אחרי שהוא התמחה אצל פרופסור אחד באמסטרדם, הוא התמנה מהיר מאוד למנהל החדש של בית החולים היהודי הקטן, אני חושב שהיו שם 60 או 80 מיטות, ברוטרדם. הוא עבד כרופא במשך, לפני המלחמה. כן, זה הכל מתרחש כבר ב-1920. הוא קיבל את המינוי ב-1920. והוא החליט להפוך את בית החולים היהודי, שלא היה משהו, לבית חולים טוב. ולצורך זה הוא... דרש וקיבל רשות שכאשר הוא לא ימצא רופא יהודי מתאים, הוא יוכל למנות רופא גוי. עכשיו, אבא שלי לא היה רק תוצר של השכלה, אלא הוא היה גם תוצר של לימוד במקצועות היהדות. אבא שלו היה אמור להיות רב. הוא לא הגיע לזה, אז יש לזה סיבות כלכליות. והוא שכנע את הוועד של הקהילה שהדבר הזה פשוט כרוך בפיקוח נפש. הוא אומר, אם אתה ממנה לראש מחלקה איזה אדם שיודע ככה ככה, אז באיזשהו רגע הוא יעשה את הטעות שלו. אז עבדו גם רופאים שאינם יהודים? שני רופאים לא יהודים. התוצאה של כל הסיפור הזה היה שבאמת הרמה שם עלתה, ששלטונות העיר ראו את זה, הרגישו בזה, אני יודע, הם בדקו גם בתי חולים כמובן, כי גם בית חולים פרטי לא יכול לעשות מה שהוא רוצה.
ובית החולים נכנס לסיבוב של בתי החולים התורניים ברוטרדם. הכלליים. כן. זאת אומרת, כמו בית החולים העירוני הראשי, והיה עוד עירוני אחד בדרום, והיה עוד עירוני אחד בשביל הנמל, והיו שני בתי חולים, נדמה לי, פרוטסטנטים, ובית חולים קתולי, שהיה ברמה גבוהה מאוד, וככה גם בית החולים היהודי, היה לו אותו מעמד. והדבר הזה, אבא שלי היה אדם שליט, רודן אפילו, והוא החתים את החותמת שלו חזק מאוד, לא רק על בית החולים, אלא גם עלינו. אתה זוכר בתור ילד קטן? כן, בוודאי. הוא היה... כשהוא הכניס לו לראש משהו, הוא לא יכולת לשכנע אותו יותר. היו לו גם נימוקים, כלומר, הוא לא הכניס לו סתם דברים לראש. ואפשר היה לחשוב שבזה נגמר העניין. אבל כאן מגיע הצד ההומני, הייתי אומר. של מה שמאפיין יהדות הולנד. יהדות הולנד הייתה מאוד הומניסטית. ולכן רציתי להקריא לך משהו. כן, אני אשמח. אתה קורא מתוך הספר? אני קורא מתוך הספר ללא מחסום, שנכתב על ידי קונץ פון קרפורן, איש אצולה פרוסי, שאבא שלו היה... סגן הרמטכ"ל פחות או יותר, בערב מלחמת העולם הראשונה, העיר ששם הוא ישב היה מץ, אשתי יודעת מה זה מץ, משום שהיא גרה שם איזה 5 שנים, 7 שנים. והוא כותב... את הספר כתב, אתה אמרת לי, עיתונאי שהיה גרמני... אנטי-נאצי שצריך היה לברוח מגרמניה, משום שאחרת היו מורידים לו את האור בעודו חי. ובאיזה שנה נכתב הספר? הספר נכתב, אני חושב, אחרי המלחמה. אבל הוא מדבר על איזה שנים? הוא מדבר על מהילדות עד 1950 ואתה, בערך. ואתה קורא לנו קטע על מה? על הפגישה שלו עם אבא שלי. אוקיי. 250, אני חושב. אתה מתרגם אותו ישר בעברית? כן. כן. אני אתחיל פחות או יותר באמצע, אבל הוא בא לבית החולים היהודי בגלל שהוא היה קרוב לשם, וכאמור בית החולים היהודי היה נחשב לבית חולים לכל דבר. העיתונאי עצמו הובא לבית החולים, כן, החולה... ולא ידעו מי הוא. לא ידעו מי הוא, היו לו ניירות ששם היה כתוב קונץ פון קאופמן, אז הם הבינו שהוא גרמני. כן, הוא נפצע, הוא היה חולה? תכף תראי. כבר חצי שעה יותר מאוחר התכוננו להוריד לי, להוציא לי את ה... איך קוראים לזה? כיס מרה? לא. אפנדיציט. אפנדיציט. אבל כאשר פתחו לי את הבטן, אז לא רק שהיה לי אפנדיציט, אלא שכל הסביבה בבטן הייתה כבר עם דלקת. פריטוניטיס, זאת אומרת דלקת קרום הבטן, ודיאגנוזה כזאת פירושה אז, לפני 25 שנה, כאשר עוד לא היו אנטיביוטיקה, שב-95% מהמקרים האלה נגזר גזר דין מוות על הפציינט. וכך הוא ממשיך, דאגו לו נורא נורא יפה, אבל הוא לא ידע את זה משום שהוא לא היה בהכרה. Mm-hmm.
אני קופץ כאן הלאה, עד יומי האחרון לא אשכח את אותו לילה שכקריסטל נחת נכנסה להיסטוריה. לילה בדולח. כן, לילה בדולח. ושאני כלא יהודי יחיד כנראה וגרמני חוויתי בבית חולים יהודי באותו. הוא מספר את הרשמים. בגלל רצח של אותו איש בשגרירות פריז, פומרת, על ידי יהודי צעיר בשם גרונשפן, נתן היטלר, הסיר היטלר את הרסן ממה שהוא קרא הזעם העם, והפוגרום הגדול הראשון נגד היהודים, שלמעשה הייתה ההתחלה של של הפתרון הסופי של אייכמן. מכל הדברים הזוועתיים שקרו באותו לילה בגרמניה, שמעתי מפי אחות תלמידה צעירה שלא ידעה על המצב האמיתי שלי וגם לא על ההוראה של דוקטור ארזס, שבגלל המצב הקריטי שלי היה אסור לי לספר על מה שקרה שם. אסור לספר היה גם מי הוא. וכך הלאה. אז זה אפיין, אני חושב, הרבה מאוד יהודים בהולנד, שמאוד התחשבו יכול להיות שהוא לא נאצי או משהו כזה, בכל מקרה אסור לנו להרוג אותו. הוא בן אדם. הוא בן אדם. זאת אומרת, הנושא של האנושיות. מתי הרגשתם שחל איזה שינוי באווירה, אולי בבית הספר, ברחוב? אתה כילד יכול לשים את האצבע על איזשהו מאורע? תראי, היה מאורע מאוד מאוד אכזרי ופתאומי. שלאו דווקא נגד יהודים, אבל שהבין, שבגלל זה ההורים שלי לפחות, והאחים הגדולים שלי הבינו עם מי יש לנו עסק בעצם. וזה ההפצצה על רוטרדם. שאתה באיזו שנה? ב-40. ב-40. למרות שכבר הושג הסכם על קניית העיר, הגרמנים ארגנו את ההתקפה על העיר שכבר, המטוסים כבר יצאו, בצורה כזאת שלא יכלו בעצם להחזיר אותה. זאת אומרת, מראש הם כבר דאגו לזה שבכל מקרה תהיה שם הפצצה. השאלה שלי זה האם אתה יכול לספר משהו לפני שהייתה הפצצה, משהו היה... לא, לפני ההפצצה הגרמנים לא היו שם. זאת אומרת, הם תקפו, הם פלשו כמה ימים קודם, ו... הם נחתו עם מטוסים בחלק הדרומי של העיר וניסו לכבוש את החלק הצפוני של העיר. זה לא הלך להם, פשוט לא הלך להם, למרות הכל. זאת אומרת, ההפצצה הייתה, מה קרה לך? אתה בתור ילד, איך הרגשת? איפה היית בזמן ההפצצה? אני הייתי בבית עם כולם. אבא הלך לבית החולים. לתפקיד שלו. כן. מתי את הפשיטה של... אתה זוכר על הפשיטה של הגרמנים על בית החולים היהודי? אז זה הרבה יותר מאוחר. זה היה בינואר 43. 43. כן. ואז מתי אתם צריכים לענוד את הטלאי הצהוב? את הטלאי הצהוב התחלנו לענוד, לדעתי, בהתחלת 41, אבל אולי אני טועה, וזה היה התחלת 42. אבל זה לא היה התחלת הרדיפה של היהודים.
אמיתי. זה הרגשנו כבר קודם. אז אפילו אני כילד קטן הרגשתי. אז תספר לנו. אז קודם כל, אחרי הפלישה של הגרמנים, בספטמבר 40, הלכתי לבית ספר. בית ספר כללי ברוטרדם. מה קורה בבית הספר? בית הספר הזה, קודם כל זה נס שהוא היה קיים, משום שמסביב הכל היה רוס, בעקבות ההפצצה. כן. ובבית הספר לא קרה שום דבר מיוחד, הייתה לנו מורה בכיתה א', שהייתה גם המורה בכיתה א', של האח שלי, שהיה 12 שנה יותר מבוגר ממני, והיא הייתה אישה מאוד נחמדה, גויה. כן, אבל היו שם תלמידים יהודים וגויים, מה, איך יחד. התייחסו אליך? איך התייחסו אליך? כלום, שום דבר. זה עוד לא היה שום דבר. עוד לא היה. אבל באוקטובר 40 נדמה לי, ספטמבר, אוקטובר 40, הוציאו משירות המדינה את כל היהודים. וזה כלל פרופסורים באוניברסיטאות, איסור לימוד באוניברסיטאות על סטודנטים יהודים, ובאופן כללי, החלשה גדולה מאוד של מעמד היהודים, שהתגאה, הם התגאו בעצם במספר הרב של אינטלקטואלים. הם תפסו משרות רמות שם בוודאי. לא כולם, לא כולם, לא, תראי, לא. לפי דעתי היו שם 30% ממש פרולטריון, כן. גם. אבל אלה שהלכו ללמוד הם בדרך כלל הצטיינו. והם עבדו מצד אחד עם היסודיות ההולנדית ומצד שני עם, עם המוח המבריק של היהודי. איך הייתה התחושה במשפחה? אתה שמת לב בבית? כן, לחץ. לחץ, לחץ גדול מאוד. קודם כל, איך? קודם כל, אנחנו היינו אמורים בכלל להיות בארצות הברית. למה? ואני אסביר לך, משום שב-39 אבא שלי קיבל הצעה פנטסטית מאיזה אוניברסיטה, נדמה לי בשיקגו. לעמוד שם בראש תוכניות המחקר של המחלקה הפנימית באוניברסיטה. הוא היה רופא פנימי. הוא היה רופא פנימי. והוא אמר, כן, אבל תנו לי עוד שנה, משום שהבן שלי נמצא בדיוק לפני בגרות. ואם אני אקח אותו עכשיו לארצות הברית, זה ייקח לו עוד שנה, משום שהוא צריך קודם לעדכן את כל הידיעות שלו כמו שהן נדרשות בארצות הברית. וככה זה היה, ולכן אנחנו ישבנו בהולנד כשזה התחיל. ולכן נכנסתם למלכוד הזה. כן. וכשזה קרה, אבא הצטער מאוד ו... כן, הוא הצטער מאוד, אבל מה אתה יכול לעשות? האמת היא שהממשלה ההולנדית גם לא הייתה כל כך בסדר, כי היא נתנה להרגיש לאוכלוסייה שגם הפעם, אחרי מלחמת העולם הראשונה ובמלחמת העולם השנייה, הולנד תישאר ניטרלית. אבל החיילים, הגנרלים במטה, אמרו כבר מזמן לממשלה שזה לא יהיה, שזה אי אפשר. הם עשו חישובים, והגרמנים צריכים את, את דרכי הגישה גם של הולנד וגם של בלגיה. ולכן לא ייתכן שאנחנו נשאר ניטרלים. אבל זה לא פורסם. את אבא לא גייסו לצבא. לא, אבא היה... בתור רופא צבאי או? לא, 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 לא. אבא, כשהוא היה בן 18, הגובה שלו היה 1.55 מטר בערך. אז לכן הוא ניצל. אז זה לא היה. עכשיו, את שאלת משהו. כן. את מוכנה לחזור על השאלה? כי אני בעצם עניתי על משהו אחר. לא, אני שאלתי מה הייתה האווירה שם בבית, האם הרגשתם משהו בחוץ? כן, אז הלחץ היה גדול מאוד, כי האח שלי לא יכול היה לצאת ללימודים באוניברסיטה כפי שהוא תכנן, הוא רצה להיות כימאי. אז כבר הרגשתם שמשהו עוצרים בעדיכם. נכון. אבא שלי... יש חוקים חדשים. אבא שלי, החלק שכנראה שולם לו מהמשכורת על ידי העירייה
נעלם, כי הם לא יכלו להחזיק ביהודים בתור עובדי ציבור. סליחה, אמא עבדה גם או ש... לא, אמא לא. אמא לא עבדה, היא עבדה בטרזיינשטאט, אבל זה אני אסביר לך אחר כך. נגיע עוד. והיא עבדה במשהו שהיא לא חלמה עליו. והלחץ התחיל. זה היה לחץ כלכלי על כל האוכלוסייה. וזה נהיה יותר ויותר גרוע, כי ככל שפיתרו יותר יהודים, כך גדל הסיכוי שיקחו אותם למחנות עבודה כביכול בגרמניה. היה איום כזה. כן. ונוסף לזה, כל ההוצאות של הקהילה היהודית, אם זה מוסדות סעד או בית חולים או דברים כאלה, כל זה אחרי כמה חודשים כבר נפל על הקהילה, והקהילה הייתה קטנה יחסית. זאת אומרת, אתה בתור ילד הרגשת משהו, בתור ילד הרגשת שאסור לך לעשות דברים? אסור לך לצאת למקומות? אני הרגשתי שבימי הולדת המתנות היו הרבה יותר קטנות. זה ילד מרגיש, זה מה שילד מרגיש. בוודאי, זה מה שילד מרגיש. והרגשתי גם את המתח. בבית. המתח היה עצום. ההורים דיברו על מה שהולך לקרות או מה שעלול לקרות? לא. לא איתנו. לא איתכם, ביניהם. לא איתנו. עם הגדולים כן. עם הגדולים כן, ולכן הגדולים גם אחר כך החליטו להסתתר את הגויים. אז עכשיו אנחנו נעבור לזה. מה קרה? זאת אומרת, אנחנו עוד לא הגענו בעצם למחנות. לא, זה עוד לפני האחים, זה. עוד לפני כן, מה קרה עם האחים? כן. האחיות שלך, לאן, איך הם ניצלו, לאן הם הלכו, הם הסתתרו הרי אצל מישהו, אז תספר לנו את זה, בבקשה. בסדר. ב-1942. זאת אומרת, מ-1942 אתם עדיין הייתם ברוטרדם, כן. בבית שלכם, בדירה שלכם. אני הייתי בבית עד 43. כן. אבל האחים לא. כן, איפה הם... האח הגדול שלי הסתתר יחד עם מכר טוב של ימים היה הגיש שלי. כן. אצל איש במפלגה הנאצית, שהיה איש במפלגה הנאצית משום שהוא עסק בשוק שחור, אוכל כבר התחיל להיות ממש אוכל טוב, היה כבר נדיר בעולם. הוא לא פחד להסתיר אתכם, אותם, לא פחד להסתיר אותם. הוא לא פחד. הוא לא פחד, הוא רצה את זה כפוליסת ביטוח. שאולי יקרה מה? אולי הגרמנים בכל זאת יפסידו את המלחמה. ואז הוא יהיה בצד הנכון. כן. עכשיו, הזמן שהיה להם שם היה זמן גיהנום. כמה זמן הם היו שם? הם היו שנה ומשהו, שנה וחצי שם, אחר כך הם הועברו לכתובת הרבה יותר טובה. זה בית מסתור היה? זה בית שלא היה? זה היה בית הפרטי של אותו איש במפלגה הנאצית. בית, כלומר זה דירה, דירה בבניין מגורים. והאיש הזה היה גס רוח, היכה את אשתו, עשה בדיחות על אשתו בנוכחותם. אבל אותם הוא הסתיר, הוא ידע שהם יהודים והוא הסתיר אותם. אבל לא מתוך אהבה, את מבינה? ולא לא בגלל שהוא חשב שזה לא מגיע להם, או משהו כזה. וכל יום שישי בערב מישהו דפק בדלת, חזק מאוד, ואז הם קפצו, הם חשבו שזה אולי המשטרה הגרמנית. לא. הם באו לחלק את השבועון של הנאצים. נאצים. אבל היו באים שם חברים נאצים שלו? כן. ואז הם היו צריכים להסתתר. אני לא יודע בדיוק איפה אני לא הייתי בדירה הזאת. כן, אבל אתה יודע שהם הסתתרו. כן. הוא לא קיבל חסיד אומות העולם. חוץ מזה, לא. חוץ מזה, לא, אל פחד. חוץ מזה, הוא הכריח אותם לצחצח לו את ה... מגפי רכיבה שהיו חלק של המדים שלו, משום שכל יום, כל יום ראשון הוא היה צריך להופיע במפקד
וזה היה צריך להיות מצוחצח, ומה זה מצוחצח? זה לא רק נקי, אלא גם מבריק. כן, okay, ברור. אני מבינה שבוודאי הוא קיבל תמורה עבור זה שהוא הסתיר אותם, אין ספק. גם זה. גם זה הוא קיבל גם כסף. ובסופו של הדבר הוא קיבל תמורה גדולה מאוד. אחרי המלחמה הוא ניסה לברוח ותפסו אותו, ואז הוא אמר למשטרה ההולנדית, תלכו לדוקטור אלזס, אולי הוא חזר, ותשאלו אותו מי אני, מה אני עשיתי בשבילו, מה הוא עשה בשבילו. הסתיר את במשך לדם. שנה וחצי. אכן כן? כן, הציל את בנו, ואת זה הוא אמר. אז זאת אומרת, קיבל את חייו מתנה. כן, בסופו של דבר פוליסת הביטוח עבדה. אי אפשר להגיד שלא. עכשיו, האחיות שלי הסתתרו כמה חודשים אחרי זה. היו לי 3 אחיות. כן. והם הסתתרו אצל רופא השיניים שלנו. שהוא היה יהודי? שהוא היה גוי, כמובן. ברור. כמובן, אי אפשר אחרת. למה הוא היה רופא השיניים שלנו? משום שהוא קנה את הבית הקודם של אבא שלי. הבית של, בעצם של הסבא שלי. ולמה הוא הסכים להסתיר אותם? בגלל שהוא אהב אותנו. הנה, את שאלת משהו לפני שהתחלנו. כן. מה נכון, מה לא נכון? האיש הזה שילם בחייו. הוא שילם בחייו. כלומר, תפסו אותו? תפסו אותו. תפסו אותו, דנו אותו למוות בלי שהיה משפט, ו3 שבועות אחרי זה היה התנגשות בגנרל של המשטרה הגרמנית. התנגשות לא הייתה לגמרי מוצלחת, כי האיש יצא בחיים, אבל בלי מאור עיניו, ברוך השם, ונדמה לי גם בלי שהוא יכול היה לדבר, זה גם טוב. אבל הוציאו את כל אלה שעוד לא הוציאו אותם להורג באותו יום. זה בגלל שהוא הסתיר יהודים? הוא נידון למוות בגלל שהוא הסתיר יהודים, בוודאי. עכשיו, הם תפסו אותו וגם כן. את האחיות לא? כן. גם את האחיות. אוקיי, אז כאן אני צריך להפריד בין 2 קבוצות של אחיות. זאת אומרת, היו לי 3 אחיות. כן. קבוצה אחת זה של אחות אחת האמצעית. בכי. כאשר אנחנו נאלצנו ללכת למחנה, כאשר באו לקחת אותנו, היא יצאה מהמחבוא, אמרה לי, אמא שלי, את לא יכולה לבד עם 2 ילדים קטנים, או עם 3 ילדים קטנים, היא הייתה עם 3. אני לא אמשיך להסתתר, אני בא יחד איתך. באיזה שנה בערך זה היה? זה היה ב-43, ואני יודע בדיוק מתי, אבל זה אני, את המקום שלו זה יקבל אחר כן, כך. כן, כי העניין של המחנות... אבל זה כן. כדי שתביני שהיו 2 דברים. וה2 האחרות נשארו אצל הרופא שיניים. ב-44 הייתה שמועה אחרי שכבר כמה שבועות אחרי הפלישה לנורמנדיה, שהגרמנים עומדים לברוח ממערב הולנד. זה לא היה נכון, הלוואי וזה היה נכון. היה איזה יום מטורף, אחר כך היה נדמה לי איזה התקפה מהאוויר על ידי האמריקאים, והרופא השיניים הסתיר גם אחד מהטייסים שהורד. והטייס הזה אחרי יום עזב שם, כן. נסע איכשהו, אני לא יודע איך, כנראה שמחתרת עזרה לו, לבלגיה, באנטוורפן הוא נעצר, וכנראה שהוא דיבר. הוא דיבר, הוא הלשין. כנראה שזה הוא. ואז תפסו את זה. לא מזמן קיבלתי ממישהו העתק מגברת דוידס, זאת שאולי את תראייני אותה עוד, שהוא הוציא לאור איזה ספר עם זיכרונות מהמלחמה, מדבר שם במדויק על האנשים האלה, יפה אלברץ ואנשים שהיו בביתו. של הרופא. האחיות אלזס ועוד איזה שלך. משפחה. כן. אחיות שלך. ברגע שבאו לתפוס אותו, איך, היכן היו האחיות?
הם היו שם בבית וברחו למעלה מאחורי איזה, איזה דבר, אני לא יודע שהיה צריך לסגור חלק מהחדר, אבל... לא תפסו אותם. מיד תפסו אותם. את האחיות? מיד תפסו אותם. שלחו אותם לווסטרבורג. אבל אני כבר אמרתי שזה היה כבר אחרי הפלישה לנורמנדיה, ורכבות הפסיקו לפעול בגלל ההתקפות מהאוויר, הם לא יכלו כבר להעביר יהודים מווסטרבורג למזרח. לאושוויץ. לאושוויץ גם כן כבר אי אפשר היה, אני מניח, אבל לברגן בלזן לא יכלו להעביר. מתי, עכשיו אתה רוצה לספר לנו על איך אתם יצאתם למחנות? בינואר 43 הייתה פשיטה גדולה על בית החולים היהודי. שאבא ניהל אותו. כן, בית האבות היהודי שהיה יד זה, וכמה מאות מטר הלאה היה בית, בית יתומים. כן. ובשעה אחת, זה לא ידעתי משום שאני ישנתי, אבל בשעה אחת צלצל הטלפון בחדר של ההורים, והיה מישהו, גוי, שיכול היה לצאת מהבית חולים, הוא היה שומר שם, כן. שאמר, דוקטור, אל תבוא, הגרמנים כאן. הזהירו אותו. כן, ואז הוא אמר לי, אמא, אני אחראי על זה. אני אחראי. העובדים, הרופאים, האחיות, כולם מסתכלים עליי. מה לעשות? הם רוצים את ההוראות שלי. והוא הלך לשם. הוא בכל זאת הלך. הוא אמר, אני לא יכול לעזוב אותם. קברניט שלא עוזב את האונייה. בדיוק. ומה קרה? והוא ניסה להתווכח עם הגרמני שהיה אחראי על כל המבצע. וזכה לאיזו סתירה מצלצלת בפנים, וכמעט קיבל עוד אחת, אלא שהיה שם איזה קצין משטרה הולנדי בחדר, שאני מניח שגם כן היה משתף פעולה, אבל הוא כנראה הזדעזע. והוא לקח אותו, וזרק אותו בחוץ על אחת המסעיות שחיכו שם, מסעיות פתוחות, באמצע החורף. ואמר, אל תרד ותיסע לאן שהמשאית תביא אותך, אחרת זה החיים שלך. מילים כאלה, כן, אני כן. לא מצטט מדויק. כן. אני מניח שהיו גם כמה כללות בעצם. בוודאי. וזהו. ואז אבא הובא לווסטרבורג. כולנו ווסטרבורג שם... יצא עד אחת לפני אושוויץ. רק סליחה, כל השוטרים, זאת אומרת, השוטרים שהגיעו לבית החולים, הם היו כולם גרמנים או שהם הולנדים? לא, חלק היו הולנדים. זאת אומרת, היו משתפי פעולה גם. רובם היו משתפי פעולה. אלה שלא היו משתפי פעולה, בדרך כלל הצליחו להתחמק מעבודות כאלה. במיוחד בגלל שזה היה בלילה, זה כאילו שעות נוספות, האישה בהיריון, הילד בהיריון, מה אני יודע? כל מיני סיבות. כן. זאת אומרת, ואבא הובה למחנה וסבור. כן. ושם... אתם יודעים על זה? איך נודע לכם שהוא פתאום... טוב, היו עוד גויים והם התקנו אותם. ואז אמא הייתה צריכה להחליט מה לעשות. היא נשארה עם שלושה ילדים קטנים. ב-41 נולד האח הקטן שלי. במלחמה עצמה. והיא הייתה צריכה להחליט. אחותי יצאה מהמחבור, והיא בעזרת בן דוד שלה, שהיה לפני השואה, הוא היה שופט, ברולנד, שופט מאוד מוערך. היא הצליחה לרשום את המשפחה באיזו רשימה שנקראת רשימת ברנבלד. היהודים האלה לא הושרו בבית, אלא הם כולם הובאו לברנבלד. שזה מה? ברנבלד היה כפר, ששם היו שני בתים פרטיים גדולים, וילות של בני אצולה או משהו כזה.
ועשו שם כל מיני מחיצות, והיינו שם קרוב ל-760 איש, נדמה לי, בשני הבתים. 760 איש בשני הבתים. זאת אומרת, באיזה מקום שהוא הבריחו אתכם? לא, לא הבריחו אותנו. זאת הייתה פעולה של הגרמנים, אבל אלה שהביאו אותנו לברנבלד היו שוטרים הולנדים. שמה התכוונו לעשות אתכם? אז ידעת משהו, הבנתם? אנחנו לא ידענו. אמא שלי ידעה משהו, אבל לא הבינה. הבן דוד שלה, שהיה שופט, הוא היה קצת בתוך העניין, אבל הוא גם כן לא ידע כמה זה שווה, כל הסיפור הזה. הוא ידע שהיה מסע ומתן בין שני יהודים הולנדים לבין הגשטאפו בז'נב בשוויצריה. כן. והם שכנעו את הנציגים הגרמנים שכדאי להם לשמור כמה יהודים בתנאים יותר טובים. הם לא ידעו גם כן שזה הולך למוות. אבא שלי הבין שזה הולך בכיוון המוות, אבל זה הוא אמר לנו הרבה יותר מאוחר. כי הוא לא היה איתכם, הוא כבר היה במחנה. לא, כן, אבל אחרי 4 שבועות שחררו אותו משם, בתנאי שהוא ילך לברנבלד. זה מקרה נדיר מאוד, נדיר מאוד. אז בכפר הזה נפגשתם ביחד? כן. אבל אבא שלי הבין באותו לילה שזרקו את כל החולים, גם אלה שעמדו בעצם למות כבר, על משאיות פתוחות, שהכוונה היא להוציא את כולם למוות. זה הוא הבין. אתם לא יודעים, אבל אתם לא יודעים מה קרה איתם? אבא לא סיפר? מה קרה איתם אנחנו יודעים. הם הובלו... הם הובלו במשך הזמן ברכבות עם קרונות בהמות וכולו וכולו וכולו. למזרח. מי שעוד היה בחיים אז, כן. למזרח. מהולנד הובילו אז במשך חודשיים, שלושה רכבות רק לסוביבור. אני יודע אם זה אומר לך משהו. בוודאי שזה אומר. סוביבור זה מוות פתוח. באושוויץ היה לך הסיכוי של 1/100 אולי. זה מחנה עבודה. בסוביבור גם... מחנה השמדה. ממש, מחנה השמדה לפני שהיה מחנה השמדה אחר. היה גם ניסיון לברוח מסוביבור ושל זה. היה מרד. היה מרד בסוביבור. ו... אתם נמצאים עכשיו בכפר הזה? ואנחנו נמצאים בכפר הזה 6 חודשים. בתנאים של... בתנאים של כל כך הרבה אנשים... בתנאים של המון אנשים, לא יכולנו לצאת מהשטח, אבל היה שטח מסביב, היה קצת פארק מסביב. אבל קיבלנו אוכל, תנאי... זה, הנהלת המחנה הייתה אחראית לזה, שיהיה אוכל. שיהיה אוכל, כן. והסניטציה וכו', ואתה היית ילד בן כבר בן 8? אני הייתי בן 8. אני חגגתי את יום ההולדת השמיני שלי, מתי? התשיעי, לא, השמיני. אני הייתי בן 8 כשהגעתי לשם, בואו נאמר ככה. ומה עשו הילדים? כלום. במשך חצי שנה, מה עושים ילדים? אנחנו קצת למדנו, היו שם כמה בחורות שהתנדבו, והעבירו לנו גם מעין פעולות של תנועת נוער ודברים כאלה, והיה לנו המון זמן חופשי, ו... לדוגמה, שם זה היה המקום הראשון בחיים שלי, ששם נכנסתי לתוך האגם, בגלל שלא הבנתי שהירוקת עליו האגם, זה לא סימן שיש שם אדמה. כלומר, מה היה שם? זה היה כפר, אם באמצע האגם? כן. לא, הכפר היה מחוץ לכל השטח הזה. אנחנו לא היינו בכפר, והיה אסור לנו להיות בכפר. הוא היה מגודר, המקום היה מגודר. כן, היה מגודר. והיו שם שומרים ממש כמו בחנות? והיו שם שומרים של המשטרה ההולנדית, של המשטרה הארצית ההולנדית, שבמילה צרפתית נקראו מרשוסה. זאת אומרת, אלה שאחראים על הביטחון בכבישים. וכאן אני חייב שוב לציין את התחמנות של אמא שלי. היא אמרה לי יום אחד, השיניים שלך כואבות שם, נכון?
אז היא אומרת, מהיום הן כואבות. לא היה בכל הכפר הזה רופא שיניים. היא ביקשה לראות רופא שיניים, רופא השיניים באותו דם, שטיפל בי לפני זה, משום שיש לי מחלת שיניים נדירה. ואני לא ידעתי מכלום, אני אפילו לא ידעתי איפה האחיות שלי. רופא השיניים קיבל אותי, והחזיק אותי למטה, יחד עם השוטר, עם המדים היפים שלו, ואימא שלי הלכה למעלה. לראות את האחיות, את הבנות שלך. לראות את האחיות. וזה קרה ככה פעמיים, נדמה לי, שהצליחה לעשות. אתה זוכר את זה? כן, בטח. אתה לא הספקת לראות אותם. ואנחנו נסענו ברכבת, אחרי כבוד, בליווי שוטר הולנדי. היה ברור לכולם שאנחנו עצורים. כן, אבל נתנו לכם חופש, וזה דבר שהוא בלתי רגיל. כן, זהו, דברים לא הגיוניים בכלל. כן, שנראים היום, שנראים אז גם מאוד מוזרים. אבל בגלל שהמחנה הזה, על בסיס יומיומי, נוהל על ידי המשטרה ההולנדית, אז כנראה שאפשר היה. זאת אומרת, הם לא... אם אנחנו מדברים על שוטרים ששיתפו פעולה, אז נגיד הם לא היו כמו האוסטאשים, או כמו האוקראינים. רחוק מזה. רחוק מזה. חלק קטן אולי כן, אבל אני חושב שלא היו כאלה. ואחרי חצי שנה אתם עוברים? ואחרי חצי שנה אנחנו לא סתם עוברים, אלא בשעה 7 בבוקר, מישהו ברורה, מישהו צורח בכל רם, יודן ראוס. וזה היה ביום הראשון של ראש השנה 43. וזה זרה אנדרלמוסיה, פחד. גם לי היה חרדה, זה מפחיד בצורה כזאת להתעורר. כן. זה נורא מפחיד. לא הייתם רגילים לזה. ואחר כך הצעקות גם המשיכו, ופתאום אנחנו ראינו שהביאו יהודים, משום שהם עמדו... צלעי צהוב. אבל אם מעין... מדים כאילו, ועם כובעים כאלה מצחייה, שהיו צריכים לעזור לנו ולהעמיס אותנו על הרכבות. אתם עוד לא ענדתם פלאי צהוב. כן, בטח, כבר ענדתם. כבר לפני כן, מ-42 או 41. 41 או 42, אני עכשיו מספק אחרי מה שאתם אמרת לי הבוקר. אבל זה ניתן לבדוק בספרים. זה לא כל כך קריטי וחשוב. בדיוק. וזה חשוב שאתם הייתם... מה שרציתי לשאול אותך זה, מה אתם הילדים עשיתם כשקראת? אני? נצמדתם להורים? לא, מה? לא, לא. ההורים היו בבניין, ואני הייתי באיזה מין חלק שבנו אחרי זה על יד הבניין, שם היינו כולנו ילדים. ואני ביוזמה עצמית מבורכת, שמתי כמה שיותר בגדים עליי, כדי שהחבילה תהיה כמה שיותר קטנה. זה כבר למדתי. אתה לומד מהר אם לוחצים. אם הדברים הקשים לומדים מהר. למה לקחת איתכם דברים? וזה היה יום חם. עם שמש, עם שמיים כחולים, ובוודאי מעל 25 מעלות, אולי 30, משהו כזה. אבל לא העליתם על דעתכם בשום צורה שאילן אתם... נוסעים. לא, זה אמרו לנו מיד לווסטרבורג. כאן מחסלים, אתם נוסעים לווסטרבורג, כמו כל היהודים. בווסטרבורג... איך נסעתם? עם רכבת. מעניין שזה היה עם רכבת נוסעים. או, זה מה שאתה יודעת. כן. לא רכבת נסעה באמות. לא, לא. רכבת נוסעים ישנה מאוד עם ספסלי עץ וזהו, אבל מה, למי אכפת? במחנה הייתה בת של אותו שופט, השופט גם כן היה איתנו, זה שנתן את העצה לאימא שלי. הבת הגדולה שלו הייתה שם. עכשיו, הרכבת הזאת הייתה ישנה, אז מצד אחד נכנסו, אבל בצד השני ממול הייתה גם כן דלת. והגרמנים וההולנדים עמדו בצד אחד של הרכבת ושאמרו שלא יקפצו שם על הרציף. בצד השני לא היה רציף.
לקחה רק את התיק שלה. אמא. לא, הבדודה. הבת של השופט, כן. הבת של הראש שופט. היא לקחה את זה איתה, יצאה מהדלת השנייה, היה לה מזל, אף אחד לא ראה אותה, מהשומרים בצד ההוא, הלכה מתחת לרכבת. זה אומץ לב. טלתה את עצמה בידיים וברגליים, בברזלים שהיו שם. כמה הייתה? בת כמה? היא הייתה, טוב, היא הרבה יותר מבוגרת ממני, היא הייתה בת 20 ומשהו. אבל כמו שאת אומרת, אומץ לב. ואחר כך, כשהרכבת התחילה לנסוע, היא הורידה את עצמה בזהירות על הפסים, ואף אחד לא ראה אותה. וככה היא ברחה, אלא שאותה תפסו יותר מדי מוקדם, והיא עוד הגיעה לאושוויץ. אבל שרדה. יצאה גם, כנראה. היא הייתה מן רמת חניק. כשאנחנו התחלנו לגור פה, היא כבר הייתה גרה עם בעלה ברמת חניק. זאת אומרת שהיא ידעה לשרוד, יש אנשים שיודעים. הוא ידעה לשרוד. היא, אגב, והיא הייתה המזכירה הכללית הראשונה של קופת חולים מכבי. אתה מגיע למשרה רמה. אנחנו ברכבת, אתם כן, מגיעים, כמה מגיעים. זמן נסעתם? עד שנסענו עברו 7 שעות. כן, נתנו לנו טוב טוב להתבשל במית שלנו. ואחר כך הביאו אותנו לווסרבורג, זה היה נסיעה של אולי 1.5 שעות, משהו כזה. אני מניח שזה לא היה יותר. ונתנו לקבוצה שלנו 2 צריפים בווסטרבורג. ווסטרבורג היה מחנה של צריפים שנבנו על ידי הצבא ההולנדי. וזהו, האח שלי ואני, בגלל שהיה חוסר מקום, ובגלל שלאף אחד לא היה אכפת מהנהלת המחנה שיהיה קצת צפוף, אנחנו קיבלנו ביחד כן. מדרגש אחד של 60 סנטימטר רוחב. שניכם. כן, שנינו ביחד. ואיפה הייתה אימא עם האחיות? אימא הייתה בחלק אחר של הצריף. נשים לחוד ובנים כן. לחוד. עם אחותי ברכי. כן. משום שהאחיות היו בינתיים עוד כן, ברוטרדם. כן, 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 נכון. ואבא גם כן היה, איתנו. זאת אומרת, אתם פגשתם אותו במחנה. אנחנו פגשנו, לא, אנחנו פגשנו אותו עוד בברנבלד. בברנבלד הייתם, נכון, שנתנו לו, כן, שנתנו כן. לו להתאחד עם המשפחה. משפחת, אתם, כולכם, כל המשפחה ביחד, כן. הייתה איתכם, עם, ועוד אח אחד היה? אח אחד שהיה מוסר, גם כן. מה? אח אחד שהיה... אח הקטן, האח הקטן היה עם אמא שלי. זה שהוא נולד במלחמה. כן. הוא היה עם אמא שלי, ועם אחותי. כן. כמה זמן אתם, איך נראה המחנה, איזה מחנה זה היה? מחנה ווסטרבורג היה חתיכת מדבר, אפשר לומר. עצים כמעט ולא היו, אם בכלל היו, אני לא בטוח שהיו. מי שלא הלך על השבילים המעטים שהיו שם ושהובילו למעשה מהרציפים למקומות אחרים, אז הוא הלך על אדמה, אדמת טין. לא היה שום דבר אחר מאשר צריפים. על כל היהודים היה חובה להימצא בצריפים משעה מסוימת עד שעה מסוימת, וגם בצהריים את האוכל נתנו בצריפים, וזה כדי לספור כל פעם את, גם את מי שיש. זה היה איזה מין אמצעי ביקורת, לראות אם הבן אדם בא לקחת את האוכל שלו. איך הייתה התזונה? היה אוכל? היה אוכל גרוע מאוד. אתה זוכר? גרוע מאוד, כן. גם הטיב היה גרוע מאוד. תפוחי האדמה רקובים. אני לא יודע אם את מכירה את זה, אבל יש תפוחי אדמה שיש להם מראה
של זכוכית. קשה לצלם אותם בגלל שזה משקף את האור בחזרה. וירקות, אני כבר לא זוכר מה שאכלנו שם. לא היה בשר כמובן. בשר היה, אבל ככה. ולחם? לחם היה, הכל היה במנות גם מחוץ למחנה, כן? בכל הולנד הכל היה כבר מתוקצב. לא, אבל במחנה הזה שאתה היית, כן, ברור. במחנה היה מתוקצב יותר. היה מתוקצב יותר, כמובן. כן. מה עשיתם, כמה זמן הייתם במחנה הזה? במחנה הזה היינו עד מאי או יוני, יולי אני חושב, יולי 44. כאן אני קצת מאופל. לא. לא, פחות משנה, 9 חודשים. יצאתם ב-43. כי הגענו ב-43. ראש השנה. ראש השנה זה ספטמבר. ספטמבר, ועד יולי 44-43. 44. אהה, אמרת, הייתי פחות משנה, נכון? כן, כן. השאלה שלי היא, אתה זוכר יום במחנה, מה עשיתם? אתה בתור ילד בן 8 ופלוס, מה אתה עושה במחנה? אוקיי, אנחנו, בסדר. אנחנו, זה התחיל ככה. אני אתחיל מההתחלה, משום שזה גם אופייני. אנחנו הגענו למחנה. אנחנו אולי נתן נעשה הפסקה קצרה. בבקשה. ובחלק השני אנחנו נתחיל לספר על המחנה, ואז נספר גם על העברה למחנה טרזין. בסדר. אז תודה רבה, נתן.